אורחים נכבדים, ברוכים הבאים לקבוצת ההרצאה אור וצלילי בראשית, לכבוד חגיגות המאה למכניקת הקוונטים. לפני שנתחיל, אני רק מבקש מכם להעביר את המכשירים הניידים במצב שקט, כדי שנוכל למקסם את הענה של כולנו, כדי לא להפריע למגנים, למרצים ולאורחים שמחים. איתכם, אני, דוקטור ירון חי, יהיה המנחה המדעי של הערב. לצידי תנגן על צ'לו ותנחה את החלק האמנותי דוקטור שולמית שריד, ונגן על פסנתר דוקטור גיא סלאב. לפני שנתחיל את המופע, אני מתכוון להזמין לבמה את פרופסור ירון עוז, ראש המרכז הקוונטי באוניברסיטת תל אביב. ערב טוב, איזה כיף לראות אתכם, כל אלה שאוהבים מוזיקה ופיזיקה. כשנועם הציע את ההצעה הזאת, ואגב, אני לא עשיתי כלום, כן, רק שזה לא ברור. נועם ושולמית וגיא הם אחראים על כל החלק האקדמי והמוזיקלי, ורונית אקרמן, שהיא המנהלת האדמיניסטרטיבית של המרכז, היא הייתה אחראית על כל האירוע, אז קודם כל תודה לכולכם. אם אני כבר עומד כאן, אז אני אגיד שתי מילים על מדע, כי במוזיקה אני לא מבין הרבה. יש היום שתי מהפכות גדולות, אחת אתם מכירים, AI, בינה מלאכותית, ויש עוד אחת שאתם שומעים עליה בעיתונים, מהפכת הקוונטים, עכשיו 100 שנים נקרא לזה לגילוי תורת הקוונטים, וזה בדרך כלל משהו שרוב האנשים לא מבינים, כולל הפיזיקאים חלקם. אבל קוראים דברים שם מעניינים, והקמנו מרכז למדע וטכנולוגיה קוונטית, ואני אספר עליו שתי מילים. תראו, מה ההבדל בין המכניקה הקוונטית לקלאסית? יש שני הבדלים נורא גדולים, ויתקן אותי אחר כך פרופסור ערכי אהרון שנמצא בקהל, והוא אחד מאבות התיאוריה הזאת. כשאתם הגעתם לכאן, כל אחד במסלול שבא לקח מסלול אחד מהבית והגיע לאירוע. החלקי קוונטי לא עושה את זה. הוא הולך בהרבה מסלולים בו זמנית ומגיע. האפקט הזה גורם לזה שאנחנו יכולים להשתמש בזה, למשל במחשב קוונטי, בסוג של מקביליות. לכן אנשים אומרים, כשנבנה מחשב קוונטי, נוכל לפתור בעיות שאף מחשב קלאסי לא יכול. הדבר השני שהמכניקה הקוונטית עושה מעניין, כשאתם צריכים מסמך או אודיו או משהו, אתם יכולים לעשות הרבה הקלטות או הרבה עותקים. המכניקה הקוונטית לא מאפשרת, יש רק עותק אחד. זה טוב בסייבר סקיוריטי. אז שני הדברים האלה גרמו למהפכה גדולה שקורית עכשיו. אני אעצור כאן ואני אגיד לכם שבדצמבר, בזמן שבוע הסייבר של אוניברסיטת תל אביב, יהיה פה יום על קוונטום סייבר, וגם בשבוע הבא, לא בשבוע הבא, במספר חודשים יהיה כנס אקדמי, אבל במקביל יש פה קבוצת סטודנטים גדולה שמארגנת אירועים אחת לכמה שבועות בקמפוס. כדאי שתדעו על זה, וכל מי שמתעניין שיגיע. שוב, תודה רבה לכולכם, ונהנה.
ותושבי קיימברידג' נשלחים לסגל בביתם. אייזיק ניוטון, סטודנט צעיר, אף הוא חוזר לביתו שבכפר. עוד בטרם השלים את הכשרתו האקדמית, הצליח הסטודנט המבריק להסביר לבדו תופעות אופטיות ומכניות רבות שמדענים מנוסים ממנו התקשו להבין. מתחת לעץ התפוחים שזרעיו נשמרו עד היום, תהה ניוטון האם הכוח שמושך את התפוח אל הקרקע הוא אותו הכוח שמניע את גרמי השמיים, וכך העלה על דעתו את קיומו של כוח המשיכה. ביכולתו של ניוטון היה לדמיין את נפלאות היקום. האינטואיציה שלו הובילה אותו ליצור את אחד החיבורים החשובים בהיסטוריה המדעית. הפרינקיפיה, התנ"ך של המכניקה הקלאסית, שהיא התורה המדעית המסבירה את תנועתם של גופים בטבע. בזכות 3 חוקים בסיסיים, המכונים כיום חוקי ניוטון, הצליחה הפרינקיפיה למצוא את הקשר בין תנועתם של כוכבים ותנועתם של גופים אל כדור הארץ, ולהסיר את המסתורים מעל התנהגותם של גרמי השמיים. היצירתיות המדעית של ניוטון נותנת השראה למדענים עד היום. אותה סקרנות היא שמניעה את האנושות אל עבר הקדמה. לעתים בזכות מהפכות שמובילים יחידים, ולעתים בזכות שיתופי פעולה של אלפי מדענים ברחבי העולם. תרומתו של ניוטון התאפשרה בזכות עבודתם של מדענים רבים, כמו טיכו בראה, ניקולאוס קופרניקוס וגלילאו גלילי, ואף ניוטון, שנחשב למהפכן יחיד, הכיר בכך שהוא עומד על כתפי ענקים. מכניקת הקוונטים, נושא הערב, היא שילוב של שניהם. היא נולדה בשנת 1925 כמהפכה של אנשים יחידים, כמו המדען הגרמני ורנר הייזנברג והאוסטרי אדווין שרדינגר, שהעלו רעיונות נועזים שהתקבלו בספקנות. רק כשהתגלו עדויות בדבר נכונותה של התורה החדשה, החלה להיבנות סביבה קהילת חוקרים שמונה כיום מיליוני אנשים ברחבי העולם. מכניקת הקוונטים, יחד עם תורת היחסות שהגה אלברט איינשטיין, היא הפיזיקה המודרנית. מכניקת הקוונטים הרחיבה את תורתו של ניוטון ופתחה צוהר לעולם חדש. בעולם קבוע שפועל כמו שעון, התגלה שבניגוד לתפיסתנו האנושית את העולם, המרחב והזמן אינם קבועים, ושקיימת אי-ודאות בתנועתם של החלקיקים. בהרצאה הערב נספר ונשמע את סיפורו של היקום בראי מכניקת הקוונטים בשילוב מוזיקה ווידאו ארט. עוד מימי יוון העתיקה עמדו הפילוסופים על הקשר שבין המדע לאמנויות השונות. והנה, 100 שנות מחקר בפיזיקת הקוונטים לימדו אותנו שהטבע פועל לפי עקרונות של סימטריה וסדר, כמו באמנות, ובדומה למוזיקה, יש לו חוקי הרמוניה משלו שלא ניתן להפר. בניגוד למכניקה הקלאסית המבוססת על האינטואיציה האנושית, מכניקת הקוונטים ידועה כתורה משונה, והנה כמה דוגמאות לכך. המכניקה הקלאסית של ניוטון טוענת שכל החומרים בטבע עשויים לחלקיקים. לעומתה, פיזיקת הקוונטים קובעת כי החומר מתנהג לעתים כחלקיק ולעתים כגל. זאת לפי עקרון הדואליות שניסח הפיזיקאי הצרפתי לואי דה ברוי. הפיזיקה הקלאסית תופסת את האור כמעין גל רציף, בעוד שהפיזיקה המודרנית מניחה שהאור משתחרר במנות קטנות ובדידות. ניוטון האמין שלכל גוף בטבע יש מיקום ומהירות מוגדרים היטב, ולא היו ברשותנו מכשירי מדידה רגישים מספיק, היינו יכולים למדוד כל דבר במדויק. לעומתה, הפיזיקה הקוונטית טוענת לפי עקרון האי-ודאות של הייזנברג, שלא ניתן לקבוע במדויק ובאופן מוחלט את מיקומם ומהירותם של גופים. הפיזיקה הקלאסית היא גם תורה דטרמיניסטית. בעזרתה ניתן לנבא במדויק את התנהגותם של גופים לפי מיקומם ומהירותם רק מידיעת חוקי הטבע. בעוד שמכניקת הקוונטים מתארת את אופיו ההסתברותי של העולם. לכל דבר ישנו סיכוי להיות כך או אחרת. כדי להמחיש את המוזריות והאבסורדיות שבכך, תיאר שרדינגר את החתול המפורסם, שיכול להיות חי ומת בו זמנית, מה שכמובן לא נצפה במציאות.
העולם על פי מכניקת הקוונטים חופשי, נזיר ואינו ודאי, שונה לחלוטין מהיקום הקבוע שאליו ניוטון בעיני רוחו. המהפכה המוזיקלית של המאה ה-20 התרחשה במקביל להתפתחויות המדעיות. עד ימיו של המלחין הגרמני ארנולד שנברג נכתבה המוזיקה המערבית במערכת טונלית, סולם אחד שבו יש היררכיה בין הטוניקה, הצליל הראשון בסולם והחשוב מכולם ובין שאר הצלילים. למשל, אם היצירה בדו מז'ור, הצליל המרכזי הוא דו. לרוב היצירה תתחיל ותסתיים בדו. דו הוא הצליל שמופיע הכי הרבה פעמים, ואליו שואפים להגיע כל הצלילים. דו הוא המלכה ושאר הצלילים הם הנתינים. בדומה לחוקיו של ניוטון, העולם הטונלי של המוזיקה הקלאסית ברור, מסודר ומלא היגיון. שנברג זנח את הכללים הנוקשים של הכתיבה הטונלית ויצר מערכת חדשה שבה כל 12 הטונים שווים. בתחילה, כתיבתו של שנברג הייתה א-טונלית חופשית, כלומר, כבר לא טונלית, אך עדיין ללא מערכת חוקים מסודרת. כעת הייתה הסתברות שכל צליל יופיע במקום זה או אחר, בדומה למכניקת הקוונטים, שלפיה כל מיקומי החלקיקים אפשריים. מאוחר יותר, ניסח שנברג בעצמו חוקים חדשים, ויצר סדרות של 12 צלילים שכל אחד מהם חוזר רק פעם אחת, המשמשות כבסיס חדש ליצירה המוזיקלית. חוקים חדשים שהתאימו לעולם החדש שהגה שנברג, כמו חוקי פיזיקת הקוונטים, כך שהמודרניזם במוזיקה הקביל למודרניזם במדע. נשמע את ההבדל שבין הכתיבה הטונלית והא-טונלית בשני הפרקים הראשונים מתוך הסונטה לצ'לו מספר 5 של המלחין הברוקי אנטוניו ויוולדי, לעומת האקספוזיציה מתוך הסונטה לפסנתר מאת אלבן ברג, תלמידו של שנברג וממשיך דרכו. את הסונטה של ברג תלווה עבודת הווידאו משחק של אור מאת ולטר רוטמן, מחלוצי הווידאו המופשט והצבעוני. רוטמן, אומן גרמני שפעל בראשית המאה ה-20, ביקש להתרחק מהריאליזם ולשבור את הגבולות המסורתיים של מבנה, עלילה ומשמעות. במקום זאת, הוא יצר עולם חזותי חדש, המבוסס על צורות גיאומטריות, צבעי יסוד ותנועה קצובה, לעתים מקרית לכאורה, שלא מספרת סיפור בהכרח, אלא מעוררת רגש ותחושה.
המרכזיים בין המכניקה הקלאסית למודרנית מתבטא במה שפיזיקאים מכנים מצב. כדי לתאר את התנהגותם של אותם חלקיקים זעירים שבהם עוסקת פיזיקת הקוונטים, פיזיקאים משייכים להם תכונות כמו מיקום, מהירות, אנרגיה ועוד. יחד, התכונות הללו מגדירות את מצבם של החלקיקים ומאפשרות לנבא את התנהגותם בעתיד. במכניקה הקלאסית, לכל גוף מוגדר מצב יחיד שיכול להשתנות בזמן על פי חוקי טבע מוגדרים. לעומת זאת, במכניקת הקוונטים, המושג מצב נזיל וחופשי יותר. כל עוד תכונה מסוימת איננה נמדדת, החלקיקים יכולים להיות במצב מעורבב, קצת שם, קצת כאן. חיבור כל המצבים האפשריים הללו מתואר באמצעות מצב קוונטי חדש שנקרא פונקציית הגל. היכולת לחבר בין המצבים השונים נקראת עיקרון הסופרפוזיציה או עיקרון הסכום. כך שבמכניקת הקוונטים מיקומו של כל חלקיק משתנה ממיקום ודאי לניבוי הסתברותי. כדי להמחיש את תפקידה של פונקציית הגל, נדמיין חלקיק שפונקציית הגל שלו אומרת שהוא נמצא בסבירות גבוהה יותר להיות על הבמה, כאן, מאשר על היציאה. משמעות הדבר היא שאם נבצע מדידה, כלומר נצלם אותו, נראה אותו ברוב המקרים על הבמה, ולאחר המדידה מיקומו יהיה מוגדר היטב. כך שהמצב לרגע חוזר להיות ודאי בהתאם להגדרתו הקלאסית. שתי עובדות אלו, האחת, שקיימת הסתברות שנוכל למצוא את החלקיק במיקומים שונים, ושדבר אינו ודאי עד שלא מתבצעת פעולת המדידה, אינן מובנות מאליהן, שהרי חוקי הפיזיקה הקלאסית קובעים בוודאות מושלמת היכן דברים נמצאים. בכל רגע, גם אם לא נסתכל עליהם, ולא בהסתברות מסוימת, או כתלות אם ביצענו פעולה פיזית עליהם. אם עץ נופל ביער ואף אחד לא שומע את נפילתו, האם הוא באמת נפל? או רק שהצליל נשמע ונקלט על ידי מישהו? התופעה אכן התרחשה. ישנם מדענים שהרחיקו לכת עם רעיון פונקציית הגל, וטענו שהוא לא מפתח לקיומם של יקומים נוספים. הפיזיקאי יו אברד טען שבכל רגע שבו מתבצעת מדידה, היקום מתפצל לכלל האפשרויות הקיימות. הוא כמו עץ עם אין סוף ענפים שעליהם נשענים אין סוף יקומים, כל מה שהיה יכול לקרות, קרה. באומנות, פונקציית הגל מקבילה למעבר משימוש מוגבל בצבעים לאינסוף הגוונים הקיימים. גם המוזיקה העכשווית מחפשת אחר גוונים חדשים תוך שימוש בטכניקות מורחבות, טכניקות לא קונבנציונליות וחדשניות של כלי הנגינה. נשמע את האקספוזיציה מתוך הפרק הראשון של הסונטה מספר 3 מאת בטהובן. בדומה לעולם הוודאי והמסודר של ניוטון, בטהובן מראה את שינויי הדינמיקה ואת הדיאלוג שבין מתח והרפאיה. הפרק מאורגן לפי צורה מוגדרת שנקראת צורת סונטה. ישנם משפטים מוזיקליים כמו בתחביר השפה ומשקל קבוע, כלומר מספר פעמות קבוע בתיבה והגדרה של הפעמה הכבדה. לאחריו נשמע פרק לצ'לו סולו מתוך היצירה 7 פרפרים של המלחינה הפינית המודרנית קאיה סריאהו, ילידת 1952. לעומת בטהובן משתמשת סריאהו בגוונים וצבעים רבים של צליל הצ'לו, גם כאלה לא מקובלים, כגון רעש, חריקות ושריקות. הגוון המתקבל אינו ודאי, בכל פעם יישמע מעט אחרת. המוזיקה זורמת כמו פרפר שעף, ואף תנועות הידיים של הצ'לן מחקות את תנועת כנפי הפרפר. בכתיבתה של סריאהו אין סולם קבוע, כך שמיקומם של הצלילים והסדר שלהם אינו מוחלט לפי חוקי ההרמוניה. הסדר קיים, אך הוא אחר וחופשי יותר במהותו, כמו המצב במכניקת הקוונטים.
הראשון בין המכניקה הקלאסית והמכניקה הקוונטית. כעת נדבר על החיבור ביניהם. רבים מניחים שמכניקת הקוונטים עוסקת אך ורק בגופים זעירים, ועל כן מופרדת מהמכניקה הקלאסית. בעוד שבפועל היא מהווה את המכניקה הבסיסית של היקום כולו. מכאן עולה השאלה, כיצד ייתכן שתורה כל כך מוזרה, השונה מהותית מהמכניקה הקלאסית, יש ביכולתה להסביר את כלל התופעות בטבע, כולל את התופעות הפשוטות ביותר שאנחנו חווים ביום-יום? תשובה לשאלה זו טמונה במושג התהוות. רעיון שלפיו הצירוף של חלקיקים רבים עשוי ליצור תופעה חדשה בעלת חוקים משלה. הדבר דומה ללהקת ציפורים היוצרת תבניות מרהיבות בשמיים ופועלת כגוש אחד, או למושבת דבורים המתנהגת כיחידה אחת עם תודעה קולקטיבית. בפילוסופיה של המדע, המושג התהוות מסביר תופעות יומיומיות שלא ניתן לתפוס רק מבחינה מיקרוסקופית כחלקיקים שנעים במרחב ובזמן. דניאל דנק, הפילוסוף האמריקאי, רואה ברעיונות מופשטים כמו שפה או משחק דוגמה לתופעת ההתהוות. תופעה שנוצרת מתוך צירוף של אין ספור מרכיבים פשוטים יותר, כך שהמשמעות המתקבלת גדולה מסך החלקים הבודדים. שפה למשל איננה אוסף מילים בלבד, כשם שלא ניתן להבין משחק רק כרצף של חוקים ותנועות. מהותם טמונה במבנה, בקשרים ובמערכת היחסים בין החלקים הקטנים הנשזרים זה בזה ומתהווים לכדי תופעה חדשה. רעיון ההתהוות קיים ונוכח גם באמנות החזותית. אלפי משחות מכחול מתמזגות יחד לתמונה, אך מתבוננות על כל אחת מהן בנפרד לא נוכל להבין מהי אותה תמונה גדולה. רק במרחק מתגלים חוקים כמו פרספקטיבה, קומפוזיציה וסימטריה. במוזיקה, צלילים רבים מרכיבים יחד את היצירה. הצלילים מצטרפים יחד למלודיה, כלומר נעים זה אחר זה ויוצרים קו מוזיקלי שהוא הקו המלודי, המנגינה. הצלילים מצטרפים אחד לשני גם בו זמנית, צירוף שנקרא מרווח. 2 צלילים, אקורד 3 צלילים, ומהלך הרמוני, הרכבה של כמה אקורדים שנעים להתכוונות מסוימת. להרמוניה חוקי משלה, שהתגבשו, השתנו והתפתחו במשך מאות שנים, ומתבססים על רעיונות אקוסטיים של דיסוננס, צירוף מתוח וצורם לאוזן, שאחריו תמיד יגיע הקונסוננס, שילוב נעים לאוזן. מתח שאחריו מגיעה ההרפאיה. פיזיקת הקוונטים מאפשרת לנו לנסות ולהבין את הסיפור המדעי שסקרן את האנושות משחר ההיסטוריה, בריאת העולם. סיפור שבמרכזו השאלה, כיצד נוצר היקום? המוח האנושי לא יכול לתפוס כיצד נוצר יש מאין, ולכן התפתחו בתרבויות שונות ברחבי העולם מיתולוגיות וסיפורים שהסבירו את מעשה הבריאה. גם הפיזיקה לא מספקת לנו תשובות כיצד הפך האין ליש, ובדומה לסיפור המקראי שנפתח בראשית היה תוהו ובוהו, המדע מניח שהיקום לא היה ריק לחלוטין. אם כן, מה היה בו? בראשית דרכו, היקום היה מבולגן ועמוס בתנודות אקראיות וחסרות משמעות. חוקי הפיזיקה כפי שאנחנו מכירים אותם, כנראה לא התקיימו בצורתם הנוכחית. ייתכן שאלו באו לידי ביטוי באופי אחר, ואת זאת כנראה נוכל לשער. הפיזיקאים מניחים שביקום המוקדם לא היה יותר מאשר רעש קוונטי. גלים כאוטיים וחסרי סדר שמתרוצצים על פני תבל. וברגע אחד, מתוך אותו רעש קוונטי, נולד גל אדיר, צונאמי שהיכה ברחבי היקום.
הגל הזה הגיע מגוף קוסמי, המכונה האינפלטון, מהמילה אינפלציה, התפשטות בקצב עצום. כמו סכר אדיר שנפתח, האינפלטון הציף את היקום באנרגיה העצומה שהייתה עבורה בו. כשהסכר נפרץ, האנרגיה שהשתחררה עוררה גלים שהתפשטו ברחבי היקום והטביעו את חותמם גם על מרחב הזמן עצמו. נשמע קטעים מתוך היצירה Fantasy Variations לצ'לו סולו מאת שולמית רן, ילידת 1949. היצירה נפתחת בטיפוף, בצליל לא ברור, כמו הרעש הקוונטי. ואז לפתע המוזיקה מתגברת וגל עוצמתי אחד מתפרץ. הצלילים הקטועים נעים בין שערה ושלווה, אך לבסוף נרקמים לכדי סדר והרמוניה. הרגע הזה, שבו הכאוס מתארגן ונולדת סדרה של צלילים הרמוניים, הוא אולי התיאור הקרוב ביותר לרגע שבו היקום, כפי שאנחנו מכירים אותו, החל את דרכו. אפשר לדמות את אותו יקום ראשוני לאולם תיאטרון גדול שעליו נמצאת במה. לבמה זו הפיזיקאים קוראים מרחב הזמן, זירה עליה מתרחשים מאורעות במקום כלשהו ובזמן מסוים. מרחב הזמן של היקום הקדום עודנו חידה שקשה לתארה במילים ובנוסחאות. אין סופי, קטן, מפותל, שינה סופי ושטוח. אבל במה לא מספיקה. נדרשים גם שחקנים. בפיזיקה אלו מכונים שדות. השדה הוא אובייקט דינמי, משתנה ומופשט, הממלא את במת היקום, הוא נוכח בכל מקום
ובכל זמן. אנו מכירים מחיי היום-יום שדות שכאלה. למשל, השדה המגנטי שליבת כדור הארץ מחוללת, ובכך מכוונת את המצפנים לכיוון צפון. או אפילו השדה המגנטי שיוצר במגנט ביתי פשוט, המסוגל להשפיע על מגנטים אחרים בסביבתו. אינו מסוגלים לחוש או לגעת ישירות באותם שדות מגנטיים, אך הם שם, קיימים ובכל מקום. השדה אינו עומד לבדו. כל שדה מסוגל לשתף פעולה או לבצע אינטראקציה עם שדות אחרים. האינטראקציה בין השדות אינה שיחה פשוטה, אלא מעין שירה קוסמית. כמו אדוות על פני הים נוצרים בשדות גלים ותדרים שונים. גל יכול להתחיל את דרכו בשדה אחד ולהתפרק כאדווה על שדות בשדות אחרים. אבל מספר האפשרויות לשיחה ביניהם מוגבל. בטבע, חוקי ההרמוניה של הפיזיקה, כמו במוזיקה, מגדירים אילו גלים יכולים להיווצר ואילו אסורים בהחלט. בשפת היום-יום, הגלים על שדות אלו מכונים חלקיקים. אחד מהם הוא האלקטרון שזורם בחוטי תיל חשמליים, סיבי מתכת דקים המוליכים חשמל. הפיזיקה המודרנית מלמדת אותנו שביסודם של דברים עומדים השדות ולא החלקיקים. לאלקטרון למשל משוייך שדה שממלא את היקום, והחלקיק אותו הוא מייצג הוא בסך הכל גל על אותו שדה. כמו שיחתם של השדות, כך גם הקולות השונים במוזיקה מתייחסים זה לזה. לעתים הם שווים, לעתים האחד חשוב יותר מהשני, ואז נוצרת מנגינה וליווי. הפוגות של באך הן דוגמה ליחסים המסובכים בין מספר קולות שונים, שווים ועצמאיים. פוגה, מאיטלקית מרדף, היא יצירה שבה מספר קולות רודפים זה אחר זה, וכך יוצרים מרקם פוליפוני, רב-קולי. כדי שהקולות השונים ישתלבו היטב זה בזה ובאופן נעים לאוזן, משתמש באך בטכניקת הלחנה בשם קונטרפונקט, של החוקים נוקשים, כמו חוקי הפיזיקה המגדירים את טיב השיחה שבין השדות בטבע.
בשברירי השניות הראשונות היקום התנפח עשרות מונים. בכל רגע, אפילו הקטן ביותר שניתן להעלות על הדעת, נפחו גדל פי 10. בתוך 100 פעימות הוא הגיע לגודל של גרגר אפונה. מרגע זה ואילך התרחש המפץ הגדול. לא היה מדובר בבום ולא באש או בתימות עשן, אלא במצב בו היקום היה מלא בפלזמה לוהטת, שבתהליך איטי יותר מהגל הגדול שנשבר קודם לכן, החל להתנפח ולהתקרר כמו גז חם שבורח לכל עבר ומתקרר לאיתו. כל מה שאנחנו מסוגלים לראות היום, וגם מה שאיננו מסוגלים לראות מיליארדי שנות אור מאיתנו, הגיע מאותו גרגר קטן, לוהט ומלא אנרגיה. איננו יודעים לתאר בוודאות את חוקי היקום בזמן הזה. אחרי השנות מחקר בפיזיקה ובקוונטים בפרט, מציעים לנו להתחיל בעיקרון יסודי ויפהפה המכונה סימטריה. באמנות, סימטריה מתארת את היחסים הפרופורציונליים בין אובייקטים במרחב. סימטריה יכולה להיות גיאומטרית, כאשר צד אחד של היצירה היא תמונת ראי של הצד האחר, כמו חזיתות של מקדשים לבנים. סימטריה יכולה להיות סיבובית, תבנית שחוזרת על עצמה ונראית אותו הדבר גם אם נסובב אותה סביב המרכז. הסימטריה באמנות נוכחת או נשברת בכדי להעביר מסר, לעורר שיח ולהביע רגש. למשל, ברישומיו של הצייר ההולנדי מוריץ אשר, שחקר תבניות מתמטיות חוזרות ואת היחסים האינסופיים ביניהם. בטבע, הסימטריה חקוקה בחוקים המתמטיים, ואלו מתבטאים במרחב, בזמן, או בתכונותיהם הפנימיות של הגופים. לדוגמה, סימטריה להזזה בזמן. סימטריה זו מתבטאת במטוטלת, למשל, שנה הלוך ושוב ללא הפסקה ובלי דעיכה, ומתנהגת אותו הדבר בכל רגע בזמן. אם נסריט מטוטלת שכזו, לא נוכל להבדיל בין התנודות השונות בסרטון. הן יראו אותו הדבר. סימטריה מסוג שונה היא סימטריה מרחבית, כמו גז הממלא את החלל. הגז נוטה להתפזר באופן אחיד בחדר, ואם הוא הדבר היחיד שנמצא בתוכו, לא נוכל להבדיל בין נקודה אחת למשניה. במקרה הזה קיימת סימטריה להזזה במרחב, כי לא משנה לאן נזוז, כל נקודה תיראה זהה לאחרת. יופיים של חוקי הסימטריה בכך שהם מגבילים את התנהגותם של הגופים. בשל הסימטריה המרחבית, מצפה שהגז בחדר יתפזר באופן אחיד, ולא יתכנס לצד אחד וישאיר חלל מסוים ריק ממנו. הסימטריה איננה תוצאה של התנהגות הגז, אלא להפך, היא זאת שקובעת כיצד הגז יתנהג. גם במוזיקה קיימת סימטריה, מחזוריות בזמן. לדוגמה, הסוויטות לצ'לו סולו של באך מאופיינות בחזרתיות מדיטטיבית, כמו גלגל שמסתובב, כמו סימטריה בזמן. הצלילים תמיד שואפים לחזור לאותו המקום, לפעמה החזקה. המתמטיות הזו של באך היא הסיבה שבמשך מאות שנים חשבו שהסוויטות הן אתיודים, תרגילים שאין בהם יצירתיות אומנותית. היום אמנם ישנם מבצעים שמנסים לצאת מהסימטריה הזאת ולהפוך את המוזיקה של באך למשהו מופשט, אבל אז הם מפספסים את המסגרת המתמטית של המוזיקה.
בשניות הראשונות של היקום התקיימה סימטריה אדירה. סימטריה שמובחנת רק בעזרת מכניקת הקוונטים. סימטריה זו התבטאה בשיחות שבין החלקיקים או הגלים על השדות הבסיסיים, וחלקה נצפה כיום במיצי חלקיקים גדולים שמסוגלים לשחזר את התנאים הקדמוניים ביקום. רק כשהסימטריה נשברה, מבנים בטבע החלו להיווצר. ברגעיו הראשונים היה היקום כמו מרק סמיך של אנרגיה, אחיד במראהו, ובכל מקום נראה אותו הדבר. באותו מרק היו שני מרכיבים שהתנגשו ביניהם, חלקיקי החומר וחלקיקים המתווכים את הכוחות השונים. למיטב ידיעתנו ישנם 4 סוגים של כוחות. הכוח האלקטרומגנטי, כוח מושך או דוחה גופים בעלי מטען חשמלי או בעלי קוטביות מגנטית, כוח הכבידה שמושך גופים בעלי מסה אחד לשני, הכוח החזק שמדביק את חלקיקי החומר אחד לשני, והכוח החלש האחראי להתפרקות החומר. בעידן של היום כוחות אלו ניתנים להבדלה בקלות, גם בשל עוצמתם השונה וגם משום שהם פועלים על גופים בעלי תכונות שונות. כוח הכבידה למשל כל כך חלש לעומת הכוח האלקטרומגנטי, עד שמגנט קטן יכול בקלות להתנגד לכוח המשיכה שמשרה כדור הארץ כולו ולהרים מתכות מהקרקע. לעומת זאת, מכניקת הקוונטים רומזת שבשניות הראשונות של היקום הטבע היה כל כך סימטרי עד שארבעת הכוחות היו שווים בעוצמתם ולא היה ניתן להבדיל ביניהם. רק אחרי שהיקום התנפח מספיק והתקרר בתהליך הזה, הסימטריה נשברה ולפתע נוצרה היררכיה בין הכוחות. בזכות שבירת הסימטריה בין הכוחות והשינויים בעוצמתם, החלו להיווצר מבנים ביקום. לאחר כ-20 מיקרו-שניות, שהן המיליוניות השנייה, החלקיקים הראשונים שנילאו את היקום התגבשו לזוגות ושלישיות שחלקם מרכיבים היום את גרעיני האטום. כ3 דקות לאחר המפץ, האטומים הקלים ביותר החלו להתגבש, ביניהם האטום הקל ביותר המימן. עם התקררות היקום, מאות אלפי שנים לאחר המפץ הגדול, יסוד המימן החל להופיע בשפע, ולצידו חלקיקי האור החלו לנוע בחופשיות בחלל. זהו הרגע שעליו נאמר, ויהי אור. הפיזיקאים מכנים את אותו אור קדמוני קרינת הרקע הקוסמית. והוא טביעת האצבע, או האקו, מילדותו של היקום הקדום. עם התפשטות היקום, גלי האור הקדמונים נמתחו, ואורך הגל שלהם השתנה לתחום תדרי הרדיו. כיום ניתן לקלוט גלים אלו אפילו באמצעות אנטנות רדיו פשוטות. למעשה, כאשר אנחנו עוברים בין תחנות רדיו, לעתים מתגנבים לאוזנינו אותם תדרים קדומים, המתורגמים לגלי קול או נשמעים כרעש סטטי ברמקולים. כך שההד הקדמוני של היקום נמצא סביבנו כל הזמן. ישנה 2 יצירות המדגימות את תופעת ההד, בת קול שנשמעת לאחר הצליל הישיר. ההד תמיד יישמע חלש יותר מהצליל אותו הוא מחכה, בדומה לאור וצל. הדוגמה הראשונה שנשמע היא הפרק הראשון מתוך הסונטה השלישית לצ'לו של ויוולדי, שבה חוזר המלחין על אותו הצליל בשני מנעדים שונים. הדוגמה השנייה שנשמע היא הפרק השני מתוך קטעי פנטזיה מאת רוברט שומן, המלחין הגרמני בן המאה ה-19. בפרק השני אותה מנגינה חוזרת בריחוף כמו נשמעת מרחוק. שומן משתמש באפקט ההד כדי להראות את השינויים במצבי הרוח שכל כך אופייניים לכתיבתו.
במשך עשרות מיליוני שנים מהמפץ הגדול, היקום היה שומם. בתקופה שמכונה The Dark Age, או העידן האפל, היקום הכיל בעיקר גז מימן שפוזר לכל עבר ללא כוכבים מהירים. זו תקופה מסתורית, שעליה ישנן יותר שאלות מתשובות. אך בזכות טלסקופים עוצמתיים כמו ג'יימס ווב, רק לאחרונה גילינו, להפתעתנו, שכוח הכבידה חולל תהליכים שהאיצו את קצב יצירת הכוכבים. כוכב נולד כאשר כוח הכבידה דוחס גז עוד ועוד עד להגעת היתוך גרעיני. תופעה בה אטומי המימן מתמזגים ליצירת הליום. בתהליך זה משתחררת אנרגיה רבה בקרינה ובחום, הפועלים כנגד דחיסת הגז. איזון זה יוצר כוכב לוהט ובוהק, שממשיך להתיך אטומים במשך מיליוני שנים. בשנות ה-20 של המאה הקודמת הבין האסטרונום הבריטי אדוארד אדינגטון שכוכבים אינם כבשני אש, אלא כדורי גז לוהט, גז חם כל כך, עד שהאלקטרונים נתלשים מגרעיני האטום ונעים בתוכם בחופשיות. ואולם, ההסבר היסודי למנגנון ההיתוך הגרעיני בכוכבים דרש הבנה מעמיקה של מכניקת הקוונטים. כדי שהיתוך יתרחש, גרעיני האטום חייבים להתקרב מאוד זה לזה. אך כשמביאים בחשבון את כוחות הדחייה ביניהם, מבינים שחלקיקים נוטים לברוח אחד מהשני, ושאין להם מספיק אנרגיה כדי להתקרב ולהתמזג. אם כך, איך מתרחש ההיתוך? מכניקת הקוונטים, ובפרט תופעת המינור, מלשון מנהרה, שהתגלתה שנים אחדות לאחר השארתו של אדינגטון, מסבירה כיצד בכל זאת מתרחש תהליך ההיתוך. אפקט המינור מאפשר לחלקיקים לדלג בעל מחסומים ולהימצא לפתע בצדם השני, גם אם אין להם את האנרגיה הדרושה לכך. בכוכבים, המחסום נוצר מהדחייה בין החלקיקים, ובזכות המינור הם גוברים עליו, מתקרבים ומתמזגים. לו אפקט זה היה מתרחש גם על גופים יומיומיים, מי שנמצא כרגע מחוץ לעולם, היה מוצא את עצמו לפתע בתוכו, כאילו עבר דרך הקיר מבלי להרוס אותו. בזכות תהליך ההיתוך נוצרו יסודות כבדים המשמעותיים להיווצרותם של החיים. אותם יסודות נוצרו בליבת כוכבים ובסוף חייהם בפיצוץ המכונה סופרנובה. ללא ההיתוך, יסודות קריטיים לתפקודם של יצורים חיים, כמו ברזל, יוד ואבץ, לא היו נוצרים, כך שמקור החיים הוא המאבק בין כוכבים ומפיצוצים קוסמיים. דוגמה לתופעת ההיתוך ואפקט המנהור נשמיע מתוך הפרק הראשון של הסונטה לצ'לו ופסנתר מאת המלחין הסובייטי סרגי פרוקופייב. כל הצ'לו ממשיך את הפסנתר כמו יוצא מתוך בטן האדמה במנעד הנמוך ביותר. הצ'לו והפסנתר מנסים להתקרב ולא מצליחים, עד שנפרץ המחסום והמוזיקה נכנסת לתוך מנהרה בסולם עולה ויוצאת אל האור, כמו חלקיק שמתגבר על מחסום האנרגיה ועושה את הקפיצה הקוונטית. היצירה מסתיימת בפיצוץ אנרגטי, כמו האנרגיה שמשתחררת בתהליך ההיתוך או בפיצוץ סופרנובה, שאחריו לא נותר דבר מלבד אבק כוכבים.
הצליחה לבלבל גם את גדולי המוחות בהיסטוריה האנושית. אלברט איינשטיין, לדוגמה, אמר שאלוהים לא משחק בקוביות. כלומר, שהיקום לא פועל לפי חוקים הסתברותיים, בניגוד לטענה המרכזית של מכניקת הקוונטים. ואילו הפיזיקאי הדני נילס בור, ממייסדי התורה, קבע בנחרצות שאם מכניקת הקוונטים לא עוררה בך הלם, כנראה שטרם הבנת אותה. מעבר לפרדוקסים שהיא לכאורה מציבה, מכניקת הקוונטים היא תורה שהתפתחותה אינה מובנת מאליה לנקודת מבט היסטורית. ריצ'רד פיינמן, מחלוצי מכניקת הקוונטים, היטיב לתאר זאת כך. הניסיון להבין כיצד פועל הטבע הוא מבחן מאתגר במיוחד לכושר ההיגיון האנושי. הוא דורש תחבולות עדינות וקשרים לוגיים יפהפיים, שעליהם יש לצעוד בזהירות כדי לא לטעות בניבוי התופעות. הרעיונות של המכניקה הקוונטית ושל תורת היחסות הן דוגמאות מובהקות לכך. בעזרת שילוב בין ניסוי לתיאוריה, חשיבה מחוץ לקופסה ועדיין שמירה על היגיון פנימי, הצליחו מדעני המאה ה-20 לפתח את אחת התורות המשפיעות ביותר בהיסטוריה. תיאוריה שתוסיף להותיר חותם עוד מאות שנים קדימה. מכניקת הקוונטים משמעותית להבנת התפתחות היקום והחיים בו. מדענים גם סבורים שלמכניקה חשיבות מכרעת בהתפתחות החיים על כדור הארץ. היא מסבירה את תופעת יעילות הפוטוסינתזה בצמחים, מנגנון הניווט בציפורים, תחוש הריח אצל יונקים, וזאת כנראה רק ההתחלה לחיבורה של מכניקת הקוונטים לביולוגיה. סרט של פלרוז, זוכה פרס נובל לפיזיקה, אף הציע שהמקור לתודעה האנושית הוא באפקטים קוונטיים. מכניקת הקוונטים היא תורה שלה שימושים רבים, שרובנו נהנים מהם מבלי לדעת דבר על אודותיה. מרכיבים השולטים בזרימה חשמלית ונוכחים בכל מעגל חשמלי מודרני, ממסכי הנייד והטלוויזיה, סורקי ה-MRI וקרינת הרנטגן שמסייעת בפענוח מחלות, ועד ללייזרים שחותכים מתכות ומשמשים בניתוחי עיניים או בקריאת מידע דיגיטלי בברקודים, כרטיסי זיכרון ועוד. כל אלו ועוד רבים נוצרו בזכות אותם מדעים שהעזו לחשוב אחרת והלכו בדרכה של האמת המדעית. כעת, בחגיגות המאה למכניקת הקוונטים, אנו נושאים את פנינו לעבר המאה הבאה במחקר ובתוהים כיצד תוכל מכניקת הקוונטים לסייע לאנושות אל מול אתגרי השעה. מדענים עובדים על פיתוח לגילוי חומרים חדשים וחסכוניים, אמצעים לטיהור האוויר מפחמן, אנרגיה ירוקה באמצעות היתוך גרעיני, ויכולות חישוב פורצות דרך, והכל בזכות מכניקת הקוונטים. אך הם אינם זונחים גם שאלות יסוד בלתי פתירות. כיצד מתרחשת פעולת המדידה? איך משתלבת מכניקת הקוונטים עם כוח הכבידה? האם הזמן הוא תופעה יסודית או מתהווה מחוקי הפיזיקה? מה התרחש ברגעיו הראשונים של היקום? ומדוע קיים משהו במקום לא כלום? ציינו החודש 2 לאסון 7 באוקטובר. לא נשכח את הנרצחים והנופלים, נאחל החלמתם של הפצועים והפצועות בגוף ובנפש, נאחל גם להחזרתם המלאה של החטופים החללים. בימים שהחברה הישראלית והאנושות כולה עומדת בפני אתגרים רבים, סכסוכים בלתי פוסקים, מלחמות כואבות, וקיימות גם סיבות לחשוש מהעתיד, אני רוצה להציע נקודת מבט אופטימית יותר, ולהזכיר שיש לנו גם הרבה דברים שמחברים בינינו כבני אדם. האומנות, המוזיקה, התרבות והמדע. אלו הם אבני היסוד לקדמה האנושית. נשיאה ה-39 של ארצות הברית, ג'ימי קרטר, ניסח זאת כך: כמו מוזיקה ואומנות, האהבה לטבע היא שפה משותפת, המתעלה על גבולות פוליטיים וחברתיים. ראו מה הספקנו במאה השנים האחרונות, אז פורסם מאמרו הראשון של הייזנברג על מכניקת הקוונטים.
תוך כדי מלחמת עולם וחרף משברים חברתיים וכלכליים רבים. אם נתמקד בטבע, נוכל ביחד להפוך את 100 השנים הבאות למופלאות עוד יותר. נסיים בשיר ללא מילים מאת המלחין פליקס מנדלסון, שיר על אהבה, שמחה ויופי.
בנובמבר, בשעה 7:30, בקונסרבטוריון הישראלי למוזיקה בתל אביב, בנושא דיאלוג שבין מוזיקה וספרות. יש לכם פרטים בתוכניה. תודה רבה.